השיעור מוקדש לעילוי נשמת שלום בן חווה. בעזרת השם נתחיל היום ענייני פורים, כמו שחז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב. בהקדמה קצרה על העניין של פורים במגילת אסתר, בליקוטי הלכות, הלכות פורים הלכה א', רבי נתן כותב שהמגילה זה בחינת סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. ומה הכוונה? מה הכוונה של רבי נתן? בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך א', רבנו מסביר שסיפורי מעשיות משנים קדמוניות זה תורות מאוד גבוהות, ונמשכים מתורה שנקראת תורה עתיקה סתימה, שעתיד משיח צדקנו ללמד אותנו ולגלות לנו. תודה רבה. ומכיוון שרבנו מסביר שהדברי תורה האלה הם כל כך עמוקים, אם הוא יגיד אותם כפי שהם, אף אחד לא יבין כלום. והתורות האלה צריכות לרדת ולהתגלות בעולם. לכן הצדיקים הגדולים ידעו להלביש את התורות, את החוכמות העמוקות, בסתרי ההנהגה, בסתרי הבריאה, הם ידעו להלביש את זה בסיפורי מעשיות, בתוך סיפור. גם אנחנו רואים מעין העניין הזה, אנחנו רואים את זה גם, זה האגדתות, הרבה פעמים זה האגדתות שבש"ס, הסיפורים שמובאים בזוהר הקדוש, זה הכל בחינת סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אז רבי נתן כותב שגם מגילת אסתר זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. פירוש הדבר שמצד אחד אין מקרא יוצא מידי פשוטו, ובוודאי שכל מה שמסופר בסיפור המגילה זה סיפור היסטורי שהיה כפשוטו, ככה זה התנהל המעשה. אבל בד בבד, מה שרבי נתן כותב, שזה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, משמעות הדבר שיש בזה סודות מאוד גדולים בתוך המגילת אסתר. למעשה, הדברים האלה כבר יש להם מקור בחז"ל. בגמרא, במסכת מגילה בירושלמי, בפרק ראשון כתוב, הגמרא אומרת ככה, עתידים כל הספרים להתבטל וחמישה חומשי תורה לא יתבטלו. ומיד אומרת הגמרא, ומגילת אסתר גם כן לא תתבטל לעתיד לבוא. אנחנו מבינים, זו שאלה גדולה מאוד, שכל הראשונים על הגמרא עוסקים בה, מה הכוונה שהנביאים והכתובים יתבטלו? הרי הכל זה נאמר ברוח הקודש, בנבואה. מה המשמעות שזה יתבטל? ויש כאלה שגם לא מסכימים לקבל את זה, שזה לא כפשוטם הדברים. זה מחלוקת גדולה וכמה פירושים נאמרו על זה. הרמב״ם כותב בהלכות מגילה, אומר כפשוטו, נביאים כתובים יתבטלו, מגילת אסתר לא תתבטל. מיד הרייבד, שהוא הבר פלוקטה של הרמב״ם, כותב על זה שלא יישמע כאלה דברים שהנביאים כתובים יתבטלו. אז הרייבד מסביר מה הכוונת הגמרא, בציבור לא יקראו יותר את הנביאים והכתובים, אבל את מגילת אסתר כן יקראו בציבור. ויש עוד אריכות גדולה בדברים האלה. בעזרת השם, בסיכום, יש בזה סוד גדול מאוד, למה מגילת אסתר לא תתבטל. היום, השבוע הבא, בעזרת השם נדבר על הרובד העמוק, מדוע מגילת אסתר לא תתבטל, לפי איך שנספיק. ויש מדרש שאומר ככה, ככה המדרש אומר, עתידים כל החגים להתבטל ופורים לא יתבטל, ויש אומרים שגם יום כיפור לא יתבטל. כיפורים כפורים, בחינה של קדושת פורים. מכל הדברים אנחנו שומעים, מכל זה שיש במגילת אסתר, יש רובדים מאוד מאוד עמוקים, וגם בכל העניין של פורים יש בזה. בספר שנקרא ספר הדעה של בעל אשל שמו והחלמה, הוא נוגע ברובדים העמוקים, מדוע פורים ומדוע מגילת אסתר לא התבטלו. בעזרת השם אנחנו בהמשך נדבר על מה שהלשם אומר, ואתמול גם היה היורצייט שלו. אז אנחנו עדיין עוד בכל השבוע בהשראה של הלשם שבו בהחלמה. אז בתוך המגילה יש הרבה נושאים שכל אחד מהם זה בעצם נושא מאוד מאוד עמוק. היום ניגע בנקודה אחת, בנושא אחד, נתחיל, בנושא אחד, שהמקור שלו זה מבעל התניא. בספר שנקרא תורה אור. תורה אור זה פירוש של הבעל התניא על בראשית ושמות, ושם הוא כותב גם פירוש על מגילת אסתר. והיסוד של הדברים זה על פיו, הוספנו מאוד כמה מקומות, שזה בעצם רק ההשלמה וההרחבה. בתוך המגילה אנחנו יודעים,
מרדכי שלח את אסתר, היה גזרה של המן, אולי נגיד את התאריכים שלה בשנה, מתי זה היה בדיוק המאורעות, זה נפקמין הגדולה מאוד להרבה דברים, אבל קודם כל נדע את התאריכים. במגילה כתוב במפורש שביוד גמל בניסן, זאת אומרת בעצם יום אחד לפני ליל הסדר, ביוד גמל בניסן, האמן איטיל פור ויצא לו בחודש אדר להשמיד, להרוג ולאבד. באותו יום הוא הלך לחשברוש, באותו יום הוא הצליח לשכנע את החשברוש שיסכים עם הגזירה שלו, ויצאו מיד האגרות, של, זה נקרא האגרות הראשונות, האגרות של אמן, להשמיד ולהרוג לבית כל יהודי. על זה נאמר, והיו שושן הנבוכה, היו שושן לבוכה, זה היה פחד עצום הדבר הזה, כי יצא לדעת, הוא שלט בכל העולם. החשברוש והמן שלטו בכל העולם, זאת אומרת, אין שום אפשרות לעשות שום השתדלות טבעית לעזור ולבטל את הגזירה הזאת. אסתר לא ידע מזה, וביוד דלת בניסן בבוקר, מרדכי שלח את התח, שהמדרש אומר שזה דניאל הנביא, הוא שלח את התח אל אסתר לספר לה על כל העניין של הגזירה. מה היא עשתה באותו זמן, אסתר? מה שכולנו עושים ביוד דלת בניסן בבוקר. מה אנחנו עושים ביוד דלת בניסן? שורפים את החמץ. אז היא שרפה בדיוק את החמץ, בדיוק הגיעה אל התח, הדניאל. ואז הוא סיפר לה, והוא אמר לה שמרדכי אמר לה, לכי לאחשוורוש, תנסי לבטא את הגזירה. כשאסתר שמעה את זה, היא שלחה, כל זה על ידי השליח, היא אמרה להם, מרדכי, איך אבוא אל המלך אשר לא כדעת, ואנוכי לא נקראתי למלך זה 30 יום. ומי שבא למלך, אחד אותו להמית, מרדכי אמר לה, אם לא תלכי, את ובית אביך תאבדי. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות? וכשאסתר שמעה את זה, ששמעה שמרדכי מצווה עליה ללכת, אז אין לה ברירה, היא חייבת, הוא גם בעלה, הוא גם צדיק הדור, אז היא חייבת לעשות את השליחות שלו, אסתר. ואז היא שולחת לו בחזרה, זה כל זה ביוד ד' בניסן בבוקר, היא שולחת לו בחזרה, ובכן צומו עליי שלושת ימים, וגם אני ונערותיי נצום, כן? וכאשר, אני אלך לחשברות וכאשר עבדתי, עבדתי. הגמרא במסכת מגילה מסבירה מה הכוונה כאשר עבדתי עבדתי, אתה שולח אותי לחשברוש, עכשיו אם הוא יוצא אותי אז אני חייבת להיות איתו, כי מרדכי אמר לה אם יוצא אותך תהיה איתו, ואז היא אמרה אז אני אאסר עליך, אתה בעלי ואשת איש כידוע נאסרת אם זה ברצון, על זה היא אמרה כאשר עבדתי עבדתי, אסתר אמרה את הדיבור הזה, ואז היא הלכה, כל זה ביוד ד' בניסן. מרדכי מיד גזר גזרה להתחיל שלושת ימי צום. זאת אומרת, התחלת הצום היה ביוד ד' בניסן בבוקר. בוקר, צהריים, התחילו מיד לצום, צמו יוד ד', ט"ו וט"ז בניסן. פירוש הדבר, חז"ל אומרים את זה מפורש, באותו שנה, זה פעם היחידה, למעשה בהיסטוריה, שחכמים ביטלו את ליל הסדר לעם ישראל. בכל שושן, זה היו כ-20 אלף איש, לא עשו את ליל הסדר באותו שנה. בתת וב בניסן בבוקר, אסתר הלכה לחשברוש. ונשים לב, זה יום אחד אחרי שהוא שלח אותה, מרדכי. כתוב, והיא ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית. והיא ביום השלישי, אם אנחנו אומרים שזה תת וב בניסן, איך זה ביום השלישי? שלישי למה? איך הגענו לזה שזה יום שלישי? שלישי למה? אז באמת, המפרשים שואלים את השאלה הזאת, תראה שאומר, שלישי לאגרות ששלח המן. המן שלח את זה ביוד ג', אז עושים יוד ג', יוד ד', תת וב, זה בעצם יום טוב ראשון של פסח בבוקר, אז היא הלכה לחשברוש, זה היום השלישי. יש בזה הרבה חשבונות במהלך הזה. על כל פנים, מה שאנחנו אומרים זה על פי החשבון העיקרי. זה עיקר החשבון, זה בתת וב בניסן. ואז כתוב, והיא כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, וישת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. ויאמר המלך, מה לך אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? ובעצם בנגיעה הזאת כבר הכל התחיל להתהפך לטובה. בתת וב, ואז היא אמרה לו שהמלך והאמן יבואו למשתה שעשה היום. אחשוורוש והאמן באו למשתה, זה כל זה תת וב בניסן.
כשיצא המן, כשהמן יצא מהארמון, מאחרי המשתה, כתוב, המן שמח מאוד, לא הזמינה המלכה, רק אותי ואת המלך, איזה חשיבות גדולה, תוקף לחשיבות שלו, של המן. ואז הוא הולך, בדרך הביתה, מה, את מי הוא פוגש? את מרדכי. מרדכי לא קם, לא זה, יש חוק במלכות, והרב אמר שבפרה זה לא כמו בארץ ישראל. בארץ ישראל אפשר לשנות את החוקים איך שרוצים. זה תלוי. שר קם בבוקר ויש לו איזה מצב רוח, הוא כותב חוק אחר. זה לא בעיה, אבל בפרה זה לא ככה. חוק זה חוק. צריך להשתחוות לאמן. מה זה לא משתחווים? על מרדכי כתוב ולא קם ולא זה. וימלא אמן חמה. והוא כל כך התרגז, בא הביתה וסיפר את זה לאוהביו, ליועציו, לזרש אשתו. רבנו הרי אומר שהיועצת הכי גדולה הייתה זרש. היא הייתה הקליפה הכי גדולה בשושן. היא אמרה לו, זרש אמרה לו, תעשה עץ 50 אמה, תתלה עכשיו את מרדכי. והלילה, לך תעשה את העץ, באמת הוא עשה. כשהוא הגיע, אז אנחנו עכשיו נמצאים בליל תת זין בניסן. בין תת וו לתת זין. ועל זה כתוב, בלילה הוא נדדה שנת המלך. פה הכל התהפך לטובה. זה עניין בפני עצמו, הכל התהפך לטובה. אמן בא לי לקבל אישור מהמלך, לתלות את מרדכי, הוא אומר לו, תלך תרכיב אותו על הסוס, תלך לפניו ותגיד, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. בתת זין בניסן היה עוד משתה שאסתר עשתה לאמן בחשברוש, באותו משתה כבר, בסופו של המשתה הזה כבר תלו את אמן. זאת אומרת, הגזרה התבטלה למעשה. הגזרה התבטלה, לא רק שהגזרה התבטלה, כתוב בפרק ח', מה שקראנו, שביום השלישי שהיא עמדה בחצר בית המלך ונגע בראש השרבית, זה היה בתת וו בניסן. ואז כתוב, וישת לה המלך את שרבית הזהב ותיגע בראש השרבית. לאחר מכן הכל התבטל, תלו את המן. ולא רק שתלו את המן, אלא בפרק ח' כתוב, אחרי כל הגזרה, ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה, את בית המן צורר היהודים. ומרדכי בא לפני המלך וכו', ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי. ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. איזה ישועה גדולה, זה ניסים גדולים. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה היה, אבל זה היה כבר כמה ימים אחרי שתלו את המן. זה ישועה עצומה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי. נכון שאמרת פעם שאיפה שכתוב המלך רגע, נגיע לזה. לא, זה ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה מדברות. קודם כל אנחנו רק לקבל תמונה כללית על המאורעות, כי זה חשוב להבנת הדברים. אז למעשה יש שאומרים שזה היה אפילו חודש חודשיים אחרי שתלו את המן, ואז הישועה יצומה. ולא רק זה, כתוב, כל מי שחותם בטבעת המלך אין להשיב. שימו לב, אחשוורוש נותן למרדכי את הטבעת שלו. מרדכי יכול לכתוב שם מה שהוא רוצה, וזה באישור המלך, ואי אפשר לבטל את זה. מה כתוב מיד אחרי זה? אחרי כל הישועה הזאת, כתוב בפסוק ג' בפרק ח', ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו שחשב על היהודים. וישת המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקם אסתר ותעמוד לפני המלך. שתי הפסוקים האלה, זה תורה שלמה אצל בעל התניא בספר תורה אור. כמה שאלות שהוא שואל פה כדי להבין את עומק העניין. שואל בעל התניא, דבר ראשון, הרי כשלמדנו קודם, וישת המלך לשרביט הזהב לאסתר ותיגע בראש השרביט. ככה היה החוק. שהמלך רוצה מישהו מצא חן בעיניו והוא רוצה למלות את רצונו, החוק היה, הוא מושיט לו את שרביט הזהב ונוגע בראש. פה לא כתוב, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקם אסתר. לא כתוב שהיא נגע. אומר בעל התניא, אם הוא הושיט לה, מה היא עשתה? מה בעצם? הוא נתן לה את השרביט. מה בדיוק קרה עם השרביט? אומר הבעל התניא, בהכרח יש לומר שהכוונה פה, הוא נתן לה את השרביט. היא לא נגעה בראש השרביט, הוא נתן לה את השרביט. זה נקודה אחת. דבר נוסף, הרי אנחנו אמרנו, פה כבר היה כל הישועה. זה כבר תלו את המן, ומרדכי ואסתר עכשיו כבר שולטים על הכל. ומה כתוב?
ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן. כבר זה עבר. ולמה צריך, ואיזה לשונות? בפעם הראשונה שהיא באה עוד לפני שהתבטלה הגזרה, כתוב שהיא באה לחצר בית המלך. לא כתוב שהיא טיפול נפלה לפני רגלה והתחננה. פה, אחרי שכבר הייתה ישועה, כתוב והוסיפה עוד אסתר, ותוסף אסתר ותדבר, וטיפול לפני רגלה ותבק ותתחנן לו. למה? בשביל מה עכשיו צריך את הבחיות ואת התחנונים האלה והיא נופלת לפני רגליו? למה צריך את כל זה? לדורות? שנייה, לא. כן, זה לאט לאט. אני לא השתלטתי על זה. זה, זה, זה שאלה שנייה ששואל בעל התניא. נקודה נוספת, כתוב, מה היא מבקשת? ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. שימו לב, היא מבקשת לו שני דברים. להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו. לכאורה, למה צריך להגיד בית מחשבתו? את רעת המן האגגי. נניח שיש עדיין איזה גזרה באיזשהו מקום. להעביר את רעת המן האגגי, להעביר את מחשבתו. למה צריך להגיד גם להעביר את רעת המן האגגי וגם להעביר את מחשבתו? זה למעשה הבסיס לשאלות. הוא אומר בעל התניא שיש פה רמז עמוק מאוד. זה לחב"ד? כן. למעשה, אנחנו קצת נוסיף גם מאות ספרים, אבל היסוד מובא בבעל התניא, והוא מסביר יסוד מאוד עמוק. כמו שאמרנו שמגילת אסתר זה סיפורי מעשיות משנים קדמניות, זה סודות, הכל סודות. הוא מסביר, קודם כל, על מה רומזת, על מה אסתר עצמה, על איזה עניין היא רומזת. יש כמה וכמה בחינות, הרמז העיקרי של אסתר, לכן זה נלמד גם ונרמז בשמה. שהאסתר זה עצם הנשמה האלוקית של האדם היהודי שנמצאת בתוך הסתרת פנים, בחבויה, בתוך הקליפות, בתוך הנפש. השרבית הזהב, זה כתוב בכמה מקומות, בשלוש או ארבע מקומות בזוהר הקדוש, ומכאן כמעט כל המפרשים מביאים את זה. שרבית הזהב בפנימיות זה מרמז על ההמשכה של אור אלוקי מאוד מאוד גבוה שהקדוש ברוך הוא ממשיך לבריאה. למעשה עיקר המתקת הדינים היא נעשית דווקא על ידי המושג הזה שנקרא שרבית הזהב על פי הסוד. כי זהב זה גבורות, וגבורות זה הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם בכל מציאות החיים שלנו. ברגע שהאדם זוכה להמתיק את הגבורות, נראה את זה בהמשך, איך ממתיקים את הגבורות, כי זה כל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, ברגע שאנחנו ממתיקים את הגבורות, על ידי זה נמשכים החסדים הכי גדולים. זאת אומרת, רבנו ארי כותב, בכמה מקומות הוא כותב את זה, שיש לפעמים הנהגה בעולם, העולם הזה באופן כללי, יש התמודדויות, יש קשיים, עובר על כל אחד מה שעובר. אבל בכל זאת יש מצב של חסדים ויש מצב של גבורות. אומר, העבודה הכי גבוהה לפני הקדוש ברוך הוא, זה העבודה שאנחנו עושים בזמן הגבורות. בזמן ההתמודדויות, הקשיים, וזה ממשיך רחמים וחסדים, בין בעולם הזה, בין בעולם הבא, לנצח נצחים, הרבה יותר גדולים ממה שאנחנו ממשיכים על ידי עבודת החסדים שלנו. זאת אומרת, העבודה שלנו בזמן הצמצום, היא, בשורש הפנימי שלה, היא הרבה הרבה יותר גבוהה מהעבודה בזמן החסדים, וכל נשמה וכל צדיק שהוא מצד שצריך לתקן את זה, מעלתו הרבה יותר גבוהה מהצדיקים שמבחינת החסדים. זה כתוב בשאר הגלגולים, הקדמה למד ה. שם הרבנו ארי כותב את זה. ובאמת בעולם הזה, בדרך כלל, מי שחשוב, מי שיש לו חשיבות זה דווקא הצדיקים שמבחינת החסדים, כי הם מגלים תורה, יש להם הרבה יותר יישוב הדעת, כי לא עובר עליהם. מצד שני, אתה רואה, בן אדם מסתובב, ב-8 הוא שכח איך קוראים לו, ב-9 הוא נזכר, הוא הסתכל בתעודת זהות, אז הוא נזכר. אז הוא שינן את השם שלו, שהוא לא ישכח את השם שלו. אבל זה לא עזר, ב-10 שוב הוא שכח. זה מרוב הבלבולים שעוברים על הבן אדם. אז אומר הבן הארי, אבל מי שזוכה שם להחזיק מעמד, זה הרבה הרבה יותר גבוה. וזה מאוד מעניין ששם רבנו אריק אומר שקין היה משורש הגבורות ואבל היה משורש החסדים, ואומר ועל כן קין, הטוב שבקין, הנשמה של קין הרבה יותר גבוהה משל אבל, כך הוא כותב. וזה מאוד מעניין, ומיד אחרי זה הוא כותב עוד דוגמה. רבי עקיבא היה משורש הגבורות, משה רבנו היה משורש החסדים. לכן רבי עקיבא היה יותר גבוה ממשה רבנו. אבל, כמו שהזכרנו את זה, אבל משה בכוח מעשיו עצומים השיג גם את כל דרגות רבי עקיבא. אבל מצד השורש של רבי עקיבא, אומר רבנו ארי במפורש, הוא כותב את זה במפורש, הוא היה יותר גבוה ממשה רבנו. אז זה, כאשר אדם זוכה להמתיק
כשאדם זוכה להמתיק את הגבורות, הוא זוכה לסוד שנקרא סוד שרבית הזהב. שרבית הזהב, לכן שרבית הזהב זה בצורה של וב, בצינור, וזה מרמז על העניין של ההמשכה, שהקדוש ברוך הוא ממשיך שפע ואור גדול מאוד כתוצאה מהמתקה של הגבורות. איפה נרמז פה עניין המתקת הגבורות? בעניין של הזהב. הזהב ידוע שהזהב זה שורשו בגבורות והכסף שורשו בחסדים, לכן השרבית הזה זה די כשרבית הזהב, שזה נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה הדבר הזה. אומר בעל התניא, בכללות, יש כמובן אין סוף בחינות פרטיות איך, כמה שאדם זוכה להמתיק את הגבורות, אבל יש, בכללות, יש שתי מדרגות כלליות. במדרגה אחת, זו המדרגה הראשונה, שזה כתוב, וישת לה המלך את שרבית הזהב ותיגע בראשו. הנגיעה בראש זה המתקה גדולה, אבל זו המדרגה הראשונה של המתקה. אומר בעל התניא, אבל הבחינה השנייה, ויושת לה המלך את שרבית הזהב, זה מדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה מהמדרגה הראשונה, וזה כבר האדם היהודי מקבל את השרבית הזהב של ידיו. הוא אומר, בשלמות זה יהיה רק לעתיד לבוא. בעזרת השם, אחרי 120 שנה, האדם, כל אחד יגיע למקומו, המתוקן לו, הטוב לו, ואז אפשר, האמת, שאם נדייק בדברים, בעל התניא אומר, שאפילו עכשיו אפשר, גם אחרי הפטירה אפשר להשיג את עצם השרבית הזהב, זה כל זה מחכה לעם ישראל אחרי שיבוא משיח, תתקנו, לא כשהוא יבוא. יש עוד תהליך עד של עבודה קצת כשהוא יגיע. אז זה בעצם ההשגה השלמה. הבעל התניא מכנה את זה, את הבחינה הראשונה זה המשכה שהוא מקבל, אבל הבחינה השנייה זה נקרא להשיג את עצמות האלוקות. ככה קורא לזה. אדם קיבל כבר את שרבית הזהב, אפשר להשיג את עצמות האלוקות. אבל מה העבודה שלנו בכל זה? מה העבודה של כאן? מה שכתוב ותלבש אסתר מלכות ותלך לחצר בית המלך הפנימית, זה מרמז על סדר העבודה הרגיל שאנחנו צריכים לעשות. זאת אומרת, מלכות זה השכינה, והשכינה מתגלית לנו על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים. ואת כל הבחינה של הסדר הרגיל של העבודה זה ותלבש אסתר, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימית. זה מרמז על תורה, על תפילה, מצוות, מעשים טובים. אבל גם שאדם, ברוך השם, זכה, בדור שלנו זה דבר מאוד גדול, שאדם זוכה להתעורר, לקום מהשינה, כי העולם הזה זה בחינה של שינה, הוא זוכה להתעורר, מהשינה, והוא מתחזק, מתקרב, מתחיל לקיים מצוות. צריך לדעת שוודאי שזה דבר גדול מאוד, אבל זה רק התחלת הדרך ורק שלב ראשון של הדרך. מה העבודה יותר עמוקה? העבודה היותר עמוקה זה נרמז בתוסף עשר ותדבר. אף על פי שהביטול שתלו את המן זה מרמז שאדם שברוך השם הוא כבר בתוך המהלך, הוא כבר בתוך הדרך הנכונה. הוא יצא ממצרים. זה בחינה של אדם שיצא ממצרים. אבל צריך לדעת, עם ישראל יצא ממצרים, אתם יודעים שכבר עברו 3,300 שנה מאז. מאז ועד היום מה העבודה שלנו? זה מה שנרמז פה, זה להוציא את מצרים מתוכנו. פירוש הדבר שאדם יכול להיות, שברוך השם הוא עושה דברים טובים, מתחזק, אבל במידות שלו, בתאוות, הוא יכול להיות שקוע לגמרי בתוך זה. זאת אומרת, אדם יכול להיות שהוא לומד, ברוך השם, יום ולילה, לומד תורה, ועושה, ומבין ומעיין, אבל כולנו מבינים ויודעים שיכול להיות שהוא כולו מלא גאווה. והוא רואה מישהו וקנאה, והוא לא אומר, הוא לא הולך ומציר על זה ברחובות, תכבדו אותי, אבל הוא אומר, אבל לעתיד לבוא הם ידעו איזה זכות יש להם, מי חי איתם בדור, שאני מחזיק את הדור. זה הגאווה הפנימית, זה צד אחד של הדברים, כעס, הקפדה, קנאה, תעבוד מיותרות של העולם הזה, כל זה צריך לדעת, זה קיים בכל אחד מאיתנו. זה צריך לדעת. למה זה קיים בכל אחד מאיתנו? כי ככה שהם ברא אותנו ושלח אותנו לעולם ונתן לנו מתנות טובות, מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. אמר לי האדמור מפוריסוב לפני 32 שנה, המידות הלא טובות והתאוות שיש לאדם זה מתנות טובות. למה זה נקרא מתנות טובות? כי על ידי זה האדם יכול ללוות את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש.
כי אם לא היה לנו את כל זה, אז היינו מלאכים. רבי נתן אומר בנקודת ההלכות, צדיק זה מי שיש לו, שהיה לו או שיש לו מידות לא טובות והוא נלחם איתם. אז הבחינה השנייה, זה מה שרבנו אומר בלקוטי מוהר"ן בתורה ו', תשובה ותשובה על תשובה. התשובה הראשונה היא נקראת בגדר של תשובה. התשובה הראשונה זה נקרא בגדר חיצוני ביחס לתשובה השנייה. זה לא שאדם לא עושה תיקון המידות בתשובה הראשונה, ודאי שכן, אבל צריך לדעת כלל גדול. כתוב, ראיתי את זה בכמה ספרים שכותבים את זה, אנחנו לא מכירים את עצמנו, ואנחנו לא יודעים את הרובדים העמוקים שיש בתוכנו, רובד בתוך רובד, ובכל רובד שיש בתוכנו יש גם יצרה, יש גם חלקים רעים בתוכנו, וכתוב בספרים, שהקדוש ברוך הוא ברא את הזמן, הזמן זה נברא, זה חלק מהבריאה, המושג של הזמן, הוא ברא את הזמן בשביל לתת לנו את האפשרות לעבוד שלב אחרי שלב, כדי לתקן את המידות שלנו, לתקן את התאוות שלנו, ואי אפשר בפעם אחת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כך שאדם לא יוכל לעשות את זה פעם אחת. רבנו אומר, יש שיחה בחיים מוהר"ן, רבנו אומר, אני יכול לקחת לכם את היצר הרע, אני יכול לקחת לכם את הרע בפעם אחת, אבל מה יהיה? גם הנשמה שלכם תצא. היא כל כך קשורה, הנשמה כל כך קשורה עם היצר הרע, יקחו לנו את היצר הרע, יקחו לנו את הנשמה. לכן, הדרך היא לאט לאט, שלב אחרי שלב. וככל שאדם יותר לומד להכיר את עצמו, העיקר זה, עכשיו, בפרט עכשיו, בתקופה שלנו, זה העיקר זה להכיר את עצמנו, לדעת מי אנחנו, זה יותר חשוב מהכל. ללמוד להכיר מה הטוב שיש בתוכנו, וגם מה לא, גם מה לא טוב שיש בתוכנו, ולראות איך אנחנו יכולים לתקן, לנקות את הנפש שלנו. כי בנפש שלנו יש המון דמיונות, המון שטויות, המון בלבולים, רק מה? האדם לא מכיר את זה, לא מודע, אנחנו לא מודעים. כל פעם הקדוש ברוך הוא עוזר לנו להבין עוד רובד מסוים. והאדם פתאום יכול להיות, זה קורה עכשיו, פתאום האדם מוצא את עצמו בכעסים, בהקפדות, תאוות. לפני כמה ימים ניגש אליי איזה יהודי, הוא עבר כבר את הגיל 60. הוא אומר, מה קרה פתאום? החזירו לי את גיל 16 לתוך המוח, והרבה יותר חזק ממה שהייתי בן 16. הוא אומר, מה, הוא אומר, אני בכלל לא מבין מה קורה, לא הבין. אז דיברנו על זה, דיברתי איתו על הנקודה הזאת, זה מובא. זה כל פעם הקדוש ברוך הוא חושף, קודם כל, כל אדם באופן פרטי, ככל שהוא מתחזק, עושה דברים טובים, מתחזק, מתפלל ורוצה, מגלים לו, מגלים לנו בעצם מה יש בתוכנו. ונשים לב, לא מגלים לנו מי אנחנו, מגלים מה יש בתוכנו, זה לא אותו דבר. מי אנחנו? אנחנו נשמה אלוקית. אנחנו אומרים בבוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי. אנחנו חלק אלוקה ממעל. אבל יש בתוכנו, כי כך השם רוצה, ורצה, השם רוצה שיהיה בתוכנו את החלקים הרעים. הוא רק אומר לנו, אין לי טענה שיש לך יצרה. אין לי טענה כנגדך שאתה בעל גאווה, כעסן, בעל תאוות. זה אין טענה. רק מה היא הטענה? למה אתה לא עובד על זה? בשביל מה שלחתי אותך לעולם? לא בשביל להתפיד עליך שיש לך את זה. אני נתתי לך את זה במתנה. רק הנקודה היא להתעורר, לעבוד על הנקודה הזאת. וככל שאדם זוכה יותר ויותר להיכנס, יש שלב. ויש שלב שמכניסים את האדם לעבודה יותר פנימית. מתחילים, נותנים לאדם להכיר את עצמו. איך זה? מציפים אצלו. מציפים אצלו את הדברים. פתאום הוא מתעורר. לכן, עכשיו, הרבה אנשים, אני חושב שכמעט כולם לא מבינים בכלל מה קורה איתם. איך זה יכול להיות? מה זה? לא יודע, כל החיים שלי התהפכו, הכל משתנה. צריך לדעת שכמו שלפי, לכל אדם יש את המסלול שלו, גם לעולם, לעם ישראל, לבריאה יש את המסלול שלה. עכשיו זה רואים את זה בחוש, הקדוש ברוך הוא מוציא החוצה. זה מלבד העניין הפרטי, גם בעניין הכללי, עכשיו כל הפנימיות עולה וצף, פתאום אדם אומר, תשמע, אני לא יודע מי זה בכלל, לא הכרתי את עצמי בצורה כזאת. פתאום עצבויות, פתאום חרדות, פתאום כעסים, פתאום טעם. הוא אומר, אני כבר חשבתי שעברתי את זה, חשבתי שזה היה פעם. לא רק זה, זה כתוב בכמה ספרים, ככל שהם אדם מגלים לאדם יותר ויותר את הפנימיות שלו, בסוף אדם צריך להגיע לנקודה
הנקודה הפנימית ביותר, שם האדם כבר ממש לפני התיקון שלו, זה שאדם יראה, אני בשום פנים ואופן לא יכול לצאת מזה. זאת אומרת, אני חסר עונים. אם זה, לכל אחד מראים את זה באיזשהו היבט מסוים. אחד הם מראים לו בכעסים שלו. הוא כל כך רוצה לצאת מהכעסים, מראים לו, יש לך שלשלאות של ברזל על הידיים ועל הרגליים, והוא עושה, עושה את כל ההשתדלות, הוא לא יכול לצאת. אצל אחד מראים לו איזה תאווה, אחד פחדים, אחד דיכאונות, כל אחד יש לו מהלך. צריך לדעת, הכל זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא, אנחנו לא השתגענו, יש כזאת סברה שהדור הזה השתגע, הדור הזה לא השתגע. הדור הזה פשוט מברר את המקום הזה. פשוט הורידו אותנו לברר את המקום הזה. זה, לפני הגאולה, זה נקרא עקביים. העקביים זה בדיוק הנקודה הזאת. מצד אחד, זה מאוד לא נעים לעבור את זה. כי אדם קם בבוקר, זה, כבר כמה סיפור לי. הוא אומר, אני הולך להתבודד, אני הולך לשכב במיטה, אני קם בבוקר, אני כבר, מהכעסים שיש בתוכו, הוא אומר, אני כבר, ארבעה אנשים כבר חיסלתי. ברצונות, במחשבות שלי. וכן הלאה, כל המיני. אז זה לא נעים. זה לא נעים שאדם נתקל בכל זה, פתאום עולה ומתעורר וצף מתוכו. אבל מצד שני צריך לדעת, אם זוכים לעשות את הנקודה, את העבודה הנכונה, צריך לדעת, פה אפשר לזכות יותר מכל הדורות. דווקא בגלל הבירור העמוק הזה, מדוע? כי אם אדם זוכה לעשות את העבודה הנכונה, זה מוביל, זה הדרך לתארה שלמה. זה מנקה את הכל. הדרך הזאת היא מנקה את הלב מכל הסיגים ומכל הפגמים, הנקודה הזאת. אז לדוגמה, מה שעכשיו אנחנו מוצאים בעצמנו, אחרים, זה למשל נקודת הכעס וההקפדה. זה שאדם רואה שכעסים והקפדות צפים בתוכו, לא ייבהל מזה. אדרבה. זה בסדר, תצוף, תצוף. אבל הכוונה, המחשבה צריכה להיות במחשבה, שאני מסתכל למעלה על השם, מה שקורה בתוכי זה כבר לא בידיים שלי, אבל אני מאמין בך, אתה יכול. אתה כן יכול לעזור לי לתקן את זה, ואתה יכול לתקן את זה. וזה למעשה, כל זה, אומר בעל התניא, הכל נרמז, או לפני זה, רק נגיד עוד משהו, יש, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, גם בעל התניא כותב את זה פה. ורבנו כותב את זה בכמה מקומות בלקוטי מוהר"ן. יש נקודה שעל עצם הנשמה האלוקית, שאנחנו באמת, אדם יהודי באמת, הוא חלק אלוקא ממעל. אנחנו נשמה אלוקית. אבל יש מסכים, יש מלבושים של העץ הרע על הנשמה. יש, החלק הפנימי ביותר זה קליפה דקה ששורה על עצם הנשמה האלוקית, שמה אין בכוחותיו של האדם לתקן את זה. זה כבר, האדם כבר לא יכול לתקן את זה. לכאורה, אם אנחנו לא יכולים לתקן, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה אנחנו אמורים לעשות אם אנחנו לא יכולים לתקן את זה? בדיוק, לבקש. כי כשאדם מגיע לזה, זה ניסיון גדול, כשאדם מגיע לזה והוא רואה שהוא חסר עונים, היצרה, מה העבודה של היצרה פה? לגרום לו להיכנס לכעסים ולהקפדות ולעצבויות, וכל זה כנגד מי? כנגד הקדוש ברוך הוא. מה אתה לי יצרה כזה שאני לא יכול להתמודד איתו? ולמה אתה עושה כאלה דברים? אז אצל, הנקודה הפנימית זה, ואדרבה, בעל התניא כותב, ככל שאדם מתקרב ונכנס יותר ויותר בעומק התיקון והתשובה, הדרך היא שהוא יראה כמה הוא לא יכול להתמודד עם זה. את החוסר עונים שלו, ושם להפוך את הכעס ואת ההקפדה להכנעה ולקבלה באהבה ובשמחה. עכשיו, אומר, אז זה, כל זה כתוב פה בעצם, ונשים לב, קודם כל, כל הפסוק הזה שמרמז על התשובה במדרגה הזאת, ותוסף אסתר ותדבר. מה זה ותוסף אסתר? צריך לדעת כלל גדול, צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ויסוד גדול מאוד בדבר הזה, זה הרבה פעמים אנחנו מבקשים משהו, ואנחנו רואים שהתפילות לא מתקבלות. אז זה מחליש אותנו. אבל צריך לדעת מה הישועה האמיתית. אדם מבקש על ישועה, מה הישועה האמיתית? שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה הישועה האמיתית. כי כל הבריאה זה בשביל שנדבר איתו מהמקום שבו אנחנו נמצאים. עצם הדיבור זה הישועה האמיתית. זה יותר גדול. לפעמים אדם יש לו איזה קושי בעניין מסוים, אז הוא רוצה לפתור את זה. בסדר. אם היו יודעים שתמשיך לדבר, היו פותרים לך את זה, כי זה לא נקודה, לא הבעיה זה הנקודה. יש לך בעיה כדי שתדבר עם הקדוש ברוך הוא. ולמעשה זה מדרש חז"ל מפורש, הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים, לכן האבות והאימהות היו עקרים ועקרות.
אז זה דבר ראשון, ותוסף עשר ותדבר. זה להוסיף ולהוסיף. כל אנחנו בעולם הזה, זה כל פעם שאדם אומר תיקון הכללי, אומר מזמורי תהילים, מדבר עם השם, מתבודד, שחרית, לא משנה. עצם אומרת שדיברנו עם השם, צריך להבין, זה הישועה האמיתית. הדיבור עם השם. זה הדבר, זה נקודה אחת, הנקודה הראשונה. ותיפול לפני רגליו. מה זה, אם אנחנו מקשרים את זה לקדוש ברוך הוא, ואתה אמרת נכון, המלך, סתם המלך, זה הקדוש ברוך הוא. אז מה זה ותיפול לפני רגליו? מה הכוונה ותיפול לפני רגליו? אז ותיפול לפני רגליו, זה הכוונה, זה העבודה של ההכנעה. כמו שרבנו אומר בסיפורי מעשיות, מעשה מבעל תפילה, לא רצה הגיבור אלא ההכנעה. ההכנעה, הגיבור זה הגבורות מלמעלה. זה הגבורות העליונות, ואין עבודה יותר גבוהה, יותר קשה, ויותר מתקנת ומתארת את האדם בכל מכל כל כמו עבודת ההכנעה. אבל צריך להבין מה הכוונה, מה זה הכנעה? מה זה הכנעה? ההכנעה הזה, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם, לא לטעו ברע, לשבת יצרה. צריך לפעול בעולם, צריך לעשות. כל אחד מאיתנו צריך להשתדל לעשות דברים טובים, לתקן את העולם, כל אחד מה שהוא יכול. אבל צריך לדעת, יש דברים שאנחנו יכולים לעשות, ולכל אחד מאיתנו, בדור שלנו זה ודאי, אין אחד שאין לו את זה, לכל אחד יש מציאויות שהוא לא יכול לעשות שום דבר. פשוט שמו לו הזיקים על הידיים ועל הרגליים, ואומר, פה אתה תישב, אתה לא תזוז. בהתחלה אנחנו לא מבינים את זה, כי זה רוחני, אז אנחנו לא מבינים את זה. מה אנחנו עושים? משתוללים. מזיזים את הידיים, את הרגליים. עכשיו, מה קורה מזה? כואב היד, זה הכל, כי יש הזיק על היד. אתה תזיז את היד הרבה עם הזיק, לא יודע, אתה נותן מכות להזיק, אתה תתחיל לחוב. טוב, אז אומרים, אולי ברגליים זה יותר טוב, בועטים ברגליים, בסוף גם הרגליים מתחילות לחוב. למה? כי זה לא, כי משמיים לא נותנים לנו אפשרות לפתור את הבעיה הזאת. ובמקום שאדם רואה שהוא לא יכול לפתור את הבעיה, שם נכנס, שם העבודה של ההכנעה. הכנעה, צריך להסביר מה זה הנקודה של הכנעה. למעשה הכנעה זה לקבל, להתבונן ולראות שזה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לא, לאט לאט, ללמוד לא לייחס את זה לטבע. זה, אבל הבית שלי לא בסדר, עכשיו כל העסק שלי התמוטט, זה בגלל הבעיות בשוק הכלכלי, העולמי, והאישה לא בסדר, הילדים לא בסדר, ההורים לא בסדר, השכן לא בסדר. ברוך השם, מישהו שאל שאלה, למה הקדוש ברוך הוא ברא בדור, בכל דור יש 7.5 מיליארד איש בכדור הארץ, בשביל מה צריך כל כך הרבה אנשים? התשובה היא שתמיד יהיה את מי להאשים. שאדם לא יהיה מצב שלא, שהוא יהיה פעם אחד במצב שהוא רואה משהו פה לא בסדר ולא יהיה לו את מי להאשים. זה המדמה. המדמה זה להשליך את זה תמיד על מישהו. צריך לדעת, תמיד להשליך את זה על מישהו. ולפני כמה שבועות, אני חושב שאמרנו את זה פה, שאחד הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא את פוטין זה שלהאשים אותו. עכשיו רואים את זה. עכשיו כן, עכשיו זה רואים את זה באתגליה. אני חושב שזה היה ברוח הקודש להגיד את זה. היום ניגש אליי איזה יהודי, אמר לי, תשמע, אתה חייב לשמוע איזה השגות יש לי. אז אמרתי לו, טוב, לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב לשמוע את השגות שלו. הוא אמר, אתה יודע מי הכניע את פוטין? אמרתי לו, מי? הוא אומר, הרב פינטו. אמרתי לו, למה? פוטין זה אותיות פינטו. אז הוא אמר, הוא יכניע אותו. אמרתי לו, זה השגה. אולי צריך לגלות את זה לרב פינטו. פוטין זה הרב פינטו? זה אותם אותיות. פוטין זה פוטין פינטו. יש מצב. אז ההכנעה זה קודם כל לדעת שהדבר מעט השם. יש בעל הבית, זה לא, הדברים לא מקרים. ואחר כך להתחיל לעבוד על הנקודה של לקבל באהבה ובשמחה, להתחיל לקבל את להתבונן ולהיכנס לנקודה, לקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה. זה למעשה העבודה הכי קשה. העבודה הכי קשה זה הבחינה הזאת. פעם אמרנו שיש שאלה בקריאת שמע, יש איזו שאלה שבעצם מתוכה אפשר להתבונן בזה. אנחנו אומרים, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. שמע ישראל זה התעוררות לנשמות לשמוע את מה שאנחנו הולכים להגיד. זה פועל על כל הנשמות. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, מה אנחנו בעצם אומרים? בגמרא, בשולחן ערוך כתוב, השם אלוקנו הוא בעל הכוחות כולם.
שלמעשה שאנחנו אומרים, הוא בעל הכוחות כולם, מה התוכן של הדבר? מה הכוונה הוא בעל הכוחות כולם? זאת אומרת, אין מציאות בכל הבריאה, מתחילת כל המדרגות, סוף כל המדרגות, שזה לא כוח השם. זה הכל הפעולה שלו במלבושים. אז החללית טסה, הוא מטיס את החללית. בסדר, אז ילבישו את זה במדע, בטכנולוגיה וכן הלאה. אבל באמת, בוודאי שהכל זה כוח השם. אז בשם אלוקנו למעשה ביטלנו את כל הבריאה למציאות השם. במילים, השם אלוקנו, הכוונה של הדברים זה שאין עוד מלבדו והוא פועל את כל הפעולות בדרכי התלבשות. לכאורה מתעוררת שאלה, אם כן, למה צריך להגיד השם אחד? הרי כשאנחנו מכוונים, השם אלוקנו, אנחנו אומרים, הוא בעל הכוחות כולם, ואנחנו אומרים, אחד, יחיד ומיוחד, שפועל את כל הפעולות, ואין עוד מלבדו. אז למה צריך להוסיף עוד ולהגיד השם אחד? מה הסיבה? אז התשובה, שהשם אחד, זה לא בא להגיד שהקדוש ברוך הוא אחד, זה כבר בשם אלוקנו ביטלנו את כל מציאות הבריאה אליו. פה המלכנו אותו, הוא יחיד, אחד, הוא יחיד, הוא מיוחד, ואין איזה. השם אחד זה עניין אחר לגמרי. זה למעשה נלמד מהגמרא. הגמרא במסכת פסחים אומרת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. והגמרא אומרת, מה הכוונה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? ביום ההוא, עכשיו הוא לא אחד עם שמו. אלא אומרת הגמרא, עכשיו יש אדם רואה טובה ואדם רואה רעה. זה שתיים, זה השתיים. מה זה האחד? שאדם יש לו ישיג ויראה שכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא רק אחד. השם אחד זה לא להגיד שהוא אחד. אלא להגיד שכל ההנהגה שלו היא לתכלית אחת. מה היה תכלית? הכל לטובה. שאין שום מציאות שזה לא הכל לטובה. בדרך כלל, אדם, ברוך השם, עמך צדיקים כולם, כל עם ישראל צדיקים, ישאלו בן אדם, יראה שמיים, מה אתה אומר? איך ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? תיתן אחוזים כמה היא לטובה. אדם אמיתי, יתבונן באמת מה הוא מרגיש בתוכו, מה הוא חושב. מה הצדיקים יגידו? אתם יודעים כמה הצדיקים יגידו? 97-98% זה לטובה. יש כאלה שאומרים 95, שזה תלוי, אני נתתי את הציון הכי גבוה בכיתה. אז הצדיקים אומרים 98%. רגע, למה 97%? מה חסר? אמר, מה חסר? תראה, אני כל חודש, בסך הכל, מה אני מבקש? תן לי עוד 3,000 שקל, ואני לא רוצה לטוס לחוץ לארץ, אני לא הולך לבלות, אני רוצה לשלם לתלמוד תורה של הילד, אני רוצה להביא אוכל לשבת, רוצה לקנות ממתקים לילדים, 3,000 שקל, פותר לי את כל הבעיות, מה, אני רוצה את זה למצוות, אני לא רוצה לדברים טובים. אין לי את ה-3,000 שקל, בן אדם אומר, אין לי את ה-3,000 שקל. תגיד, זה לא היה יותר טוב אם היה ה-3,000 שקל? זה ה-2% שאנחנו חושבים שצריך לייעץ לקדוש ברוך הוא לשפר את תנאי הבריאה. זה הנקודה. למעשה, כל העבודה שלנו, כל החיים זה ה-2% האלה. זה העבודה שלנו הכי קשה. שגם ה-2% האלה הם רק לטובה. ואם נשים לב, פה מאוד מאוד קשה להסכים. כל אחד היה משנה את הקירות בבית, מגדיל אותם, מרחיב אותם קצת, את הנשמות שחיות בתוך הבית, היה משפר אותם, היה עושה אותם יותר עדינות, יותר מיושבות בדעתם, זה לא צריך להרביץ אחד על השני, לא צריך זה, ליצור, וכן הלאה וכן הלאה. את הילדים בכלל צריך מערכת שיפור על הילדים, על ההורים, על השכנים, אפשר, מה, חסר דברים לשפר בבריאה? ודאי שיש הרבה דברים לשפר בבריאה. והכי קשה, הכי קשה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא ב-100% בסדר. זה הדבר הכי קשה. אין דבר יותר קשה מזה. זה הכוונה, וטיפול לפני רגליו, זה כמה צריכים לדבר, בתוסף 10 בתי לדבר, וטיפול לפני רגליו, כמה צריך לבקש את זה, כי ההכנעה, זה לדעת, אם אדם זוכה כלומר, זה צדיקים גדולים, אבל מי שזוכה לראות שהשם טוב בכל 100% ומשיב את זה ליבו, שום בית דין לא יכול לדון אותו בשום עולם. בדוק. מה? הוא פתור, מה זה פתור? בדוק. מה? בדוק שלא יכולים לדון אותו. כן, כן. אז הכתוב בזוהר הקדוש, יש מי שזוכה שהקדוש ברוך הוא, שלמעלה יש הרבה בתי דין, ויש בית דין של הקדוש ברוך הוא, כתוב בזוהר. והזוהר אומר, מי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. למה?
כי בעצם כל האפשרות של הדין בעולם, של הקושי בעולם, זה כשלא רואים את טובו של הקדוש ברוך הוא בשלמות. ברגע שאדם רואה, אבל צריך לדעת, עצם העובדה שאנחנו חושבים את זה ואומרים את זה, זה בוודאי מעלה גדולה מאוד. אבל השלמות של מה שאנחנו אמרנו, וידעת היום והשיבות אל לבבך. ולמעשה, ברגע שאדם יודע שכל זה, זה הכל טובה. פה בעולם הזה הוא, זה לא לעתיד לבוא לא ידין. בעולם הזה הוא כבר חי בבחינת העולם הבא. איפה זה כתוב? תורה ד' בליקוטי מוהר"ן. כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. כי כל התיקון, התיקון השלם, עוד מעט קצת נעמוד על זה, התיקון השלם זה נקרא תיקון הדעת. ותיקון הדעת זה הנקודה הזאת. אז זה, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו. צריך הרבה תחנונים לבקש. צריך הרבה, הרבה, הרבה לבקש, וכמו שאמרנו קודם, לא, גם אם אנחנו רואים שזה לא פועל, ותתחנן לו, ותבק לו, ותוסף עשר ותבק לו, ולזכור תמיד, עצם העובדה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, עצם הדיבור, זה הישועה שלנו. אדם זוכל להתחנן, אדם זוכל לפקוט, זה עצמו הישועה. זה, וכמה זה יצטרך להתגלות בעולם, זה כבר עניין אחר. אז לדעת שכל מה שעובר היום, כל היום זה, הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לבירור בעולם הרגש שלנו. זה מת השם יצא, זה צריך לדעת. משמיים הורידו את הדור לבירור עולם הרגש, לבירור עולם הרגש שצפים כל פעם עוד דברים מבפנים, עוד דברים מבפנים. אדם אומר, כבר שנה אני עובד על מידת הכעס, ואתמול באיזושהי תנועה כמעט הרגתי מישהו. ברגע האחרון הצילו אותו ממני. אדם, לא מבינים למה זה עוד מקפיד, זה עוד ועוד. וזה מה שכתוב, להביא רעת המן ואת מחשבתו. רעת המן, זה בעל התניה אומר, להעביר את רעת המן, זה התאוות החיצוניות, זה המידות החיצוניות שיש בתוכנו. זה מלחמה אחת. המלחמה הפנימית ואת מחשבתו. מה הכוונה את מחשבתו? כמה שהוא נמצא בתוך המחשבה שלנו. בתוך עומק הלב שלנו, המן נמצא בתוכנו. יש לי חידוש. ואת מחשבתו, זה להעביר את המן שנמצא בתוך המחשבות שלנו. ואחרי כתוב את מחשבתו שחשב על היהודים. מה זה שחשב על היהודים? שלמה המלך אומר, את העולם נתן בליבם. כל מה שיש בחוץ זה מתוך הלב שלנו. צריך לדעת, זה הכל בתוכנו, כל הבחינות האלה. וזה אי אפשר רק על ידי הבחינה, ותוסף עשר, ותדבר מלפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו, ותבק לו. ובפרט עכשיו, למעשה, צריך לדעת, העולם כבר, הוא רועד, זה כבר לא, זה לא איזה השגה, זה פשוט צריך לשמוע חדשות. רואים, אנשים משתגעים לגמרי, לא רק באוקראינה, בכל העולם משתגעים, לא מבינים, בכל הסיפור, אחד הדברים הכי מצחיקים זה כל הסיפור של הקורונה. לפני חודש איימו עלינו, הפחידו אותנו, לא הפסיקו לדבר, ופתאום הכל התבטל. אין תו ירוק, אין חיסולים, אף אחד אפילו לא מבין, איזה שכל יש פה בכלל, מה עומד פה בכלל, מה מסתתר מאחורי זה, איך בשנייה אחת, זה, קיבלו הוראה, הודיעו לעולם, אין קורונה, זהו, התבטלה הקורונה, אין זה, אחי, דיברתי עם אנשים, הם אמרו לי שהם שמעו, פתאום החליטו יום אחד, ואף אחד לא ציפה לזה, אין תו ירוק. כולם רק מפחדים מהתו ירוק, איזה תרגילים כבר עשו, כל אחד ליצור תו ירוק, אחרי שחצי מהמדינה כבר היה להם תו ירוק מפוברק, פתאום ביטלו את זה. זה היה, לא מבינים. הוא תראה לי באותנו מהקורונה. יש פה התקדמות, אז פתאום זה השיגעון שם, אבל באמת, זה בכל העולם, ובאמת, אם אנחנו רוצים לראות איך שהכל מתהפך יותר ממה שאנחנו רואים בחוץ, שכל אחד יסתכל מה קורה בפנים, בתוכו, בחברים, במשפחה, אז הכל עוצמות כאלה שעולות. יכול להיות שיצר הרע שולט בבריאת הזמן? מזכיר לאנשים ולאומות, ולתמיד? כן, גם היצר הרע בסופו של דבר זה אין עוד מלבדו. זה גם הקדוש ברוך הוא. העניין הוא של הנקודה, קצת נדבר למה זה ככה.
כי אנחנו מאוד מקווים שאנחנו לפני הגאולה. בוא נגיד ככה, אנחנו יכולים להגיד שיש סימנים, זה ודאי, זה לא, זה כבר לשמוע מהדורת חדשות, לא שאני ממליץ, אבל אם מישהו יצא לו לשמוע מהדורת חדשות, הם מודים על הגאולה, זה איך שהם מדברים, זה כבר דיבורים נראה לי הדים מהאלף השביעית, הם כל כך זה, בכזה דרמטיות, בכזה חרדתיות, היום הצליל של החדשות, מישהו רגיש בנפש שלא ישמע. הצליל זה צליל חרדתי. מישהו ישמיע לי לפני כמה זמן, איך הם מודיעים שהשעה 8 מהדורת החדשות, אמרתי לו, תגיד, איך אתה יכול לשמוע חדשות? רק להודיע. מהדורת החדשות של אחד הערוצים, אני לא זוכר, איזה 12, לא יודע, 2, לא זוכר, מהדורת החדשות של ערוץ 12, השעה 8. אני הרגשתי חרדה בלב, רק מהמילים האלה. זה, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, לפני כמה חודשים הייתי באיזשהו מקום, היה שם מישהו ש... ברור שם הוא ברסלבר, מהדתי לאומי שהתקראו לרבנו, הוא מנהל די בכיר באחד הערוצי תקשורת. אז אמרתי לו, תגיד, ראיתי שאני יכול לדבר איתו פתוח, אמרתי לו, תגיד, יש לכם קורסים להעיר או להכשיך חרדתיות בעולם? אמרתי לו, שומעים את הקריינים שלכם, מדברים, זה חרדה, רק הטון דיבור. אז הוא אמר לו, אין קורסים, אבל הם מקבלים את זה אצלנו. מתחילים לעבוד, הם כבר מקבלים את זה. זה השראה של המקום. אז הנקודה הזאת, צריך להבין, בסופו של דבר זה הקדוש ברוך הוא עושה. הוא מרעיד את האדמה, את הנפש, את הרוח, את הרגש, הכל. זה תנודות. בוא נשאל את השאלה, למה הוא עושה את זה? הרי בוא נקבל לרגע, בוא נסכים שהכל לטובה. רגע אחד, נסכים שהכל לטובה, גם זה לטובה. למה שם עושה את כל זה? צריך לדעת שאין דבר יורד מלמעלה, אלא אם כן יש איזושהי פעולה כנגד זה למטה. להפוך את הלב אבן ללב בשר. שנייה. אין מציאות רוחנית, שום שפע, שום פעולה, לא נעשית בלמעלה, אלא אם כן יש התעוררות למטה. זה חייב להיות, כי השם ככה ברא את העולם, בלשון המקובלים זה נקרא מן מד, מים נוקבין זה התעוררות, מים דוחין זה השפע שיורד. אין, זה חוק בבריאה, החוק הזה. אם אנחנו, ככה זה נראה, עומדים לפני גאולה, והקדוש ברוך הוא רוצה להוריד בעצם את כל מציאות הגאולה, הרי צריך לדעת, שהעניין של הגאולה, זה לא שעכשיו העולם השתפר, השתנה לטובה, פוטין ונשיא אוקראינה וביידן יעשו שם שיחות שלום, חמאס בואי ישלחו לנו מכתב התנצלות, זה לא זה, המציאות של הגאולה זה בעצם בריאה חדשה לגמרי, מבריאת העולם לא היה את זה, זאת אומרת זה השינוי הכי גדול שהולך להיות ממה ש... קודם כל זה מבריאת העולם. דבר נוסף, לאף אחד אין שום מושג בכלל מה זה, זה לא שיפור המציאות, זה נקרא בלשון המקובלים סדר עולמי חדש, והופכים את כל העולם למציאות אחרת לגמרי. עכשיו השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות? הרי אמרנו, לפי הכלל שכתוב בספרים הקדושים, חייב להיות משהו שאנחנו נעשה כדי להוריד את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? אם אנחנו בכלל לא יודעים אפילו מה זה, ואיך להתכונן לזה, איך להסתכל לזה, איך להרגיש את זה, מה אנחנו יכולים, איזה מצווה או איזה פעולה אנחנו יכולים לעשות בעולם כדי להמשיך את הבחינה הזאת? אז באמת צריך לדעת, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. באמת אין שום פעולה שאנחנו יכולים לעשות, כי כל העניין של הגאולה זה מבחינת האלף השביעי, זה מבחינת עניין, בריאה חדשה, זה לברוא את העולם מחדש. מה אנחנו... אז אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר כלפי זה. אבל בכל אופן, אבל צריך שיהיה, כי אין שום דבר שבא מלמעלה, אלא אם כן יש פעולה מלמטה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רק רוצה דבר אחד. תבקשו ממני שאני אגאל אתכם, זה הכל. רק מה? העולם הזה, הדמיונות של העולם הזה, בפרט שאדם מרגיש בטוח, אפילו אם הוא לא בשיא העושר, אבל ברוך השם, יש פרנסה, קמים בבוקר, על מי מנוחות ינעלני, לא צועקים עליי בבית, לא מתעצבנים, הילדים, בסדר, אז הם לא העילוי של הכיתה, אבל מביאים 80, 90. אדם, אם יש לו את כל זה, בפרט הוא כל שנתיים יכול לקנות מכונית חדשה, הוא יבקש גאולה. גם אם כתוב בטקסט הזה, גם אם זה כתוב בתפילה, לבקש על גאולה, אבל באמת, זה הכל יהיה חיצוני.
כי הוא לא מבין למה צריך גאולה. מה הבעיה? למה? אם הכל בסדר, האישה רגועה, ילדים טובים, המכונית נוסעת טוב, יש אוכל, יש כסף, אפשר פעם בשנה לנסוע לחוץ לארץ, בכלל זה מעין עולם הבא. מי צריך גאולה בכלל? הנקודה הזאת, חייבים להרעיד את העולם, להרעיד את העולם, אבל בירידה כזאת, שהאדם כבר ימאס בעולם הזה. זה עד שיצק מכאב, עד שיצק. באמת, ככל שאדם מתעורר לבד, אז פחות צריך להכאיב לו, פחות צריך לזעזע אותו. כל מה שכתוב על הזעזועים שלפני הגאולה, זה הכל רק בשביל שנבקש, מעומק הלב, באמת נבקש את הגאולה. לכן, כל הזעזועים האלה, זה בא רק בשביל הנקודה הזאת. כי הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו בשמיים רק דבר אחד. למה הם לא מבקשים ממני שנגאל אותם? אני רוצה לגאול אותם, מה טוב לכם? נרדמתם קצת? פתאום התחיל לשגע איזה פוטין אחד שמראה מה שאפשר לעשות, שאף אחד מעם ישראל לא ייפגע. אנחנו מבינים, כשאדם שומע את המאורעות של המלחמות, והוא מרגיש משהו בלב, צריך לדעת, זה לא בגלל שאנחנו מזדהים עם מישהו שם. טוב, גם באמת שם, במקרה הזה, אין לי מי להזדהות. הם באמת נאצים האוקראינים, אבל גם כשאדם שומע משהו והוא מרגיש שהוא מרחם, צריך לדעת על מי הוא מרחם. על עצמו, שמה יקרה לו, בדיוק. זה מה שמעורר את הדבר הזה. כל מה שקורה בעולם זה פשוט לעורר אותנו, שנבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לנו, תיגל אותנו, אי אפשר כבר לסבול את העולם הזה. היום 80% מאוכלוסיית כדור הארץ אומרת אי אפשר לסבול את העולם הזה. זה כבר מסתובבים עם זה. אני חושב שעוד 2-3% זה כבר יורידו את הבשיר, לא צריך מה. אנשים כבר מרגישים, אי אפשר לשאת את המציאות הזאת. ואיפה זה הכי פועל? שנוגעים בתוך העולם הרגשי של האדם. שם מתחילים לשגע אותו שם, כשאדם מתחיל לעבור את הזעזועים בתוכו, זה כבר שיגעון. כבר האדם לא יכול לסבול את זה יותר. האדם יהיה לו את כל הטוב שבעולם, ויש לו חרדות. איפה הוא נמצא? הוא נמצא בגיהנום. זה לא צריך להביא גיהנום. זה בנקודה קטנה, זה מכניסים את הבן אדם בתוך הנפש שלו לכל זה. עכשיו צריך לדעת, כל התכלית היא רק אחת. לצעוק לקדוש ברוך הוא, באמת אנחנו רוצים אותך. אנחנו רוצים שאתה תבוא ותגל אותנו. תוליד ותגלה מציאות חדשה לגמרי שעוד לא הייתה מעולם. זה הנקודה הכי חזקה, הנקודה הזאת. אם דיברנו על זה, נגיד קצת בקצרה, יש בחז"ל, בכמה מקומות, בכתבי המקובלים, יש מה יהיה סדר הגאולה. המקובלים קוראים לזה סדר עליית העולמות לעתיד לבוא. הכוונה, מה העולם, מה אנחנו, מה הבריאה תעבור שתהיה הגאולה. באמת, כשאנחנו מסתכלים בחז"ל זה קצת קשה, כי זה מפוזר. הם גילו טפח וחיסו טפחיים, וחיסו 2,000 טפחים בכל מקום. אז לא יודעים בדיוק את זה, אבל אחד הצדיקים שעשה סדר בנקודה הזאת, זה בעל השם שבו בהחלמה. הוא כתב את זה בכמה מקומות, את כל הסדר שתהיה, מה יהיה בגאולה, איך הגאולה תתקיים וכן הלאה. אז המסביר, הבעל השם שבו בהחלמה, השלב הראשון של הגאולה זה התגלות משיח צדקנו, בניין בית המקדש, ואז יהיה 40 שנה ימות משיח, זה נקרא. ולמעשה, אז יהיו בית מקדש, יהיו קורבנות. ב-40 שנה האלה, העולם מזדכך מהזוהמה שלו. הזוהמה זה כמובן, הכוונה, זה היצר הרע הגס. זה הכעס, זה המכות, זה מלחמות, זה תאוות מיותרות של העולם הזה, כל מיני שיגונות של תאוות. זה ב-40 שנה האלה, העולם יתוקן מזה. וברגע שמשיח יבוא, כבר אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. זה כבר תהיה מציאות אחרת לגמרי. אבל... מה? דני, יהיה בירור בזה לאדם על עצמו, כאילו, דני, תמודד עם זה? יהיה בירור בזה, כן, אבל זה לא כמו שעכשיו. נגדיר את זה ככה, תנאי עבודה יהיו הרבה יותר טובים. יהיה הרבה הרבה סייעתא דשמיא בדבר הזה, הוא כותב את זה, היה לשם. זה לא שעכשיו יהיה, למעשה ברגע שמשיח יתגלה ויבנה בית המקדש, ברגע שיגמרו מלחמות גוג ומגוג, אז העולם כבר יהיה הרבה יותר נקי וטהור, עדיין יהיה מה לתקן בזה.
ולמעשה, הוא אומר שם, גם רבנו הרי כותב את זה, גם הלשם כותב את זה, שלמעשה יהיה כישלונות בזה, אבל זה כבר יהיה באונס. בשוגג ובאונס. זאת אומרת שנקודה למרוד בשם, יצרה כזה כבר לא יהיה. רק יקרו מקרים, ולמה יקרו המקרים האלה? מת השם, כדי לעורר את מי שיקרה לו, כדי לעורר אותו בתשובה שעדיין יש בפנימיותו דברים שהוא לא שם לב והוא צריך לתקן את זה. אבל זה יהיה במציאות אחרת לגמרי, ואז יחזרו כל הקורבנות. כי כל הקורבנות הם באים לתקן בעצם, זה נקרא את הנפש הבהמית של העולם. זה בעצם השורש של כל היצר הרע, הגס, הבוטה, השורשו זה מהנפש הבהמית. לכן הקורבנות הם באים מצד הקורבנות באים מצד הבהמות כדי לתקן את הדבר הזה. ומעניין שהלשם כותב שברגע שהדיבור הוא מתקן את הנפש הבהמית. לכן הקורבן פעל את הפעולה שלו בבית המקדש, אבל כשאדם היה מביא קורבן, חטאת, אשם, גם עולה, אז הוא היה עושה וידוי דברים. הוידוי פלוס הקורבן היו מתקנים את הנפש הבהמית. אז ב-40 שנה האלה התוקן מאוד מאוד, עד שבסוף ה-40 שנה אין יותר זוהמה בעולם. הכוונה אין את היצר הגס בעולם, ואז התחיל שלב ב'. השלב ב' זה נקרא לתקן את האביות של העולם. מה זה האביות של העולם? האביות של העולם זה, המושג אובי זה, מה שעדיין אין לנו דעת תורה מבוררת ואמיתית. זאת אומרת, יצרה של עבירות, של תאוות, של מידות מקולקלות, לא יהיה כבר. זה כבר לא יהיה. אבל עדיין יהיה הרבה ללמוד ולהבין מה השם רוצה מאיתנו. וזה בחינת המלאכים של עכשיו. כי המלאכים עכשיו יכולים לטעות ברצון השם. אין להם יצרה לעשות נגד רצון השם. זה אין להם. אבל הם יכולים לטעות ברצון השם. מאיפה אנחנו יודעים את זה? למעשה בגמרא עצמה יש כמה סיפורים שמלאכים, לא רק שתראו, הם גם ננשו על זה. הגמרא אומרת, למשל, הסיפור הידוע, מלאך מתת לא קם לפני אלישע בן נבויה, אז הגמרא אומרת, מסכת חגיגה. מה אומרת? אמרו לו, למה לא קמת לכבודו? ודנו אותו, יש בית דין למלאכים, דנו אותו ל-60 פרוסי דנורה. אחר כך הגמרא בבא מציעא מספרת את זה על אליהו הנביא, שגילה לרבי יהודה סוד, שאסור היה לו לגלות. אז הוא היה גם צריך לתקן את זה שהוא גילה לו את הסוד, וגם 60 פוסי דנורה. אז מישהו פעם אמר שיכול להיות שזה מצד, שזה לא מצד שהם מלאכים, אלא מצד שפעם היו בני אדם, יש להם שייכות עם הדין, אבל זה לא נכון, כי בגמרא במסכת יומא כתוב על המלאך גבריאל שהוא גם כן נענש. והקדוש ברוך הוא שלח אותו לשליחות מסוימת, והוא לא עשה את זה כראוי. ועכשיו, המלאכים בוודאי רצונם לעשות את הטוב. ודאי שרצונם לעשות את הטוב. אין להם רצון מנוגד, אבל עדיין הם יכולים לטעות מה השם רוצה. וזה נקרא האביות של הבריאה. וזה יהיה במשך, אחרי 40 שנות משיח, זה יהיה במשך 214 שנה. זה יהיה. אז זה תיקון האביות של הבריאה. בשנים האלה יהיה, 214 שנה, זה יהיה זמן תחיית המתים. זאת אומרת, כל המתים יקום לתחייה, זה לא בפעם אחת. אלא זה יש סדר. מה הסדר הזה? שזה יימשך 214 שנה. זה כתוב בזוהר, לא, או בזוהר בגמרא, אני לא זוכר כרגע, אבל זה כתוב איך זה יהיה. הצדיקים יקבלו רשימות, יהיה תאריכים מסוימים בשנה, הם יקבלו רשימות, הם ילכו עם המקל שלהם, פשוט לדפוק על הקברים, תקום, הגיע הזמן. ואז הקבר ייפתח, פשוט האדם יצא חי. ככה זה יהיה תחיית המתים. וזה לא בפעם אחת. מי שיש לו זכות, ככל שיש אדם יותר זכות, אז הוא קם יותר מהר. אבל זה ייקח כל השנים האלה. אתם שנה ראשונות לא היו מתחילת המתים? לא. אני נראה לי כשאני חי, יתנו לי מכות עם המטה על הראש, אני לא יקום מתחילת. ואני חי עוד. הרב, אם המלאכים הם חלק גם מהעבודה של הקדוש ברוך הוא, אז כביכול גם הטעויות שהם עשו, זה גם משהו שהוא חלק. בסדר, תכף נראה. תכף נראה את הנקודה הזאת. אז זה יהיה ב-214 שנה, ואז אנחנו מתקנים את אביות הבריאה. זה נקרא השלב של תיקון אביות הבריאה. זה למעשה
זה נשיג הרבה הרבה יותר את התורה ואת הרצון של השם, נוכל לדאג בזה הרבה יותר, ואז כבר ממלא את כל הקורבנות לא צריך, כי לא, אין חטאים ב-214 שנה האלה, אין חטאים, אין עבירות, אז הקורבנות באו לתקן את זה, אין צורך בהם. לכן זה מה שחז"ל אומרים, לעתיד לבוא יתבטלו כל הקורבנות וישאר הקורבן תודה. זה, זאת אומרת, זה הקורבן, בכל ה-214 שנה האלה יישאר הקורבן תודה בבית המקדש, ואחרי 214 שנה כולם כבר יקום לתחיית המתים, זאת אומרת כל הנשמות יקום לתחיית המתים, ואז יתחיל האלף השביעית. למעשה, מה שאנחנו אומרים מעין עולם הבא, האלף השביעית, אז יתחיל אחרי כל השני השלבים האלה, וזה יהיה השלב השלישי של תיקון העולם. והשלב השלישי של תיקון העולם זה לתקן את מה שהקדוש ברוך הוא גזר על הלבנה, לכי ומעטי את עצמך. כי ידוע שהעניין הזה שהוא אמר ללבנה לכי ומעטי את עצמך, זה נקרא סוד גלות השכינה. השכינה ירדה, השכינה למעשה זה האור האלוקי שמנהיג את העולם. זאת אומרת זה המלך, השכינה זה המלך, ועכשיו היא נמצאת בעולם הפירוד, זה נקרא בעולם רוחני מאוד מאוד גבוה, אבל הוא עדיין בפירוד, זה בעולם הבריאה. באלף השביעית כל עבודתנו תהיה להעלות את השכינה, שזה למלות את הלבנה מחסרונה, להחזיר אותה לעולם האצילות, ואז היא ייקח כל הזמן משך האלף השביעית, כל העבודה הזאת, ובאלף השמינית כבר העולם מתעלה לעילוי אחר לגמרי לגמרי לגמרי. זה כבר הבריאה כלולה לגמרי באלוקות. אנחנו את זמן משיח אנחנו לא מבינים, אז כל שכן שלא יכולים להבין את זה, רק יודעים שזה ככה יקרו, יהיו התהליכים. ואז אומר הלשם שבזמן תחיית המתים ב-214 שנה ובאלף השביעית יהיה קורבן תודה, ועל ידי הקורבן תודה יהיה עילוי העולמות. אז בעצם התיקון בכללות זה שלוש בחינות. תיקון הזוהמה של העולם, זה הנפש הבהמית הגסה, זה כל המידות הלא טובות, כל התאוות המיותרות. אחר כך זה תיקון האביות. תיקון האביות זה כבר בחינה, זה כבר בחינה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שעל ידי השגות רוחניות להבין יותר ויותר את התורה, את השם יתברך ואת רצונו. ואז יהיה, כמו שאמרנו, קורבן תודה, ולאחר מכן זה יהיה העבודה של האלף השביעית, זה לעלות, להחזיר את השכינה, להחזיר את השכינה בעצם לעולם האצילות, והיא אוספת אותנו יחד איתה, עד שכל הבריאה כולה כבר תהיה במדרגת עולם האצילות. אין, אנחנו לא מבינים מה זה, כמובן אין לנו שום השגה, רק שמה אין פירוד. זאת אומרת, אין יותר מציאות של חושך, אין יותר מציאות של גלות, אין יותר של הסתרה. כי מה שיהיה גם עד אז, לא, זה לא, יהיה הסתרה, אבל לא במושגים שלנו היום. אבל עדיין יהיה, ואז כל הבריאה באלף השמינית תעלה לבחינה חדשה לגמרי, לבחינה אחרת לגמרי, תתקלל לגמרי באצילות. עכשיו, דבר מאוד מעניין, אם נתבונן, הרי הקורבנות באים לתקן. כל הקורבנות באים לתקן. אז ב-40 שנה של ימות שנקראים ימות משיח, עדיין צריך לתקן ולבטל את החלק הרע של הנפש הבהמית של הבריאה. אחרי זה זה מתוקן. עכשיו אנחנו מתקנים את האביות, והשלב השלישי להחזיר את השכינה לעולם האצילות. נשים לב, בשתי השלבים האלה, זה השלב השני והשלישי, נשים לב, יש קורבן תודה. על זה חז"ל אמרו, עתידים כל הקורבנות להיבטל. מה זה קורבן תודה, כבוד הרב? כבש. לדבור לתודה או... לא, מביאים את הכבש ואומרים לשם תודה. בבוקר מביאים את הכבש? כן. במלחה? אפשר להביא אותו במשך כל היום, זה לא משנה. לא בערבית. לשחרר במלחה. זה נקודה מאוד מעניינת, שמה שנשאר בבירור של האביות ולהחזיר את השכינה, זה בעצם רק קורבן תודה. זאת אומרת שמה שנשאר לנו לתקן זה רק את העניין של התודה. מה יש לתקן בתודה? מה הבחינה של התיקון? זה מה שדיברנו קודם. זה שעדיין צריך להשלים את השם אחד. מה זה להמליך אותו בשלמות? להמליך אותו בשלמות זה לראות את טובו ולהשיב את זה אל הלב.
לכן אנחנו רואים שזה כל כך קשה, עבודה כל כך קשה, שיש לנו את זה גם בזמן תחיית המתים, וגם בזמן האלף השביעית, עדיין אנחנו צריכים להקריב קורבן תודה. זאת אומרת, מה שכתוב, שתיקון האביות וההתכללות של הבריאה, של השכינה ושל הבריאה בעולם האצילות, זה בעצם להשיג כל פעם יותר ויותר את טובו של הקדוש ברוך הוא. ולכן אני צריך כל פעם להביא עוד קורבן תודה, כדי לתקן את הבחינה שלא היינו שלמים בתודה. ההשגה של הטובה, ועל זה להגיד תודה, זה בעצם זה מה שנשאר לתקן בסוף הזה, אחרי תיקון החלק הרע של הבריאה. ואז נעלה לאלף השמינית, שבאלף השמינית אין לנו כבר כמובן שום השגה, כי זה כבר, זה נקרא, זה כבר בירורים בעצמות האלוקות. אין לנו שום השגה, מה זה? זה עומק בתוך עומק בתוך עומק. למעשה, בעל התניא ציין פה שבראשית המלך את שרביט הזהב לאסתר, שזה השגה בעצמות. זאת אומרת, אם עכשיו פשוט נעשה משוואה. אם מצד הכתבי רבנו הארי והמקובלים כתוב שעצמות האלוקות זה אלף השמינית, ופה כתוב ויושט לה המלך את שרביט הזהב, זה הבעל התניא דורש את זה שזה באלף השמינית, זה עצמות האלוקות, זה יוצא שבפורים נרמז העניין של אלף השמינית. ככה זה יוצא, אתם מבין למה? כי להשיג את עצמות האלוקות זה באלף השמינית, זה בסדר, זה כתוב. ופה אומר הבעל התניא בפסוק ויושט למלך את שרביט הזהב, נרמז על ההשגה של עצמות האלוקות. זאת אומרת שפה נרמז השגה, על איזה מדרגה? עצמות זה אלף השמינית, זאת אומרת פה נרמז על אלף השמינית. ככה זה יוצא מדברי הבעל התניא. ובפלא גדול מאוד, הבעל לשם שבו והחלמה אומר, כתוב בשאר הכוונות, ולא היה הערה כזאת בשום זמן ובשום מועד ולא בשבת, ככה השם של רבנו הארי. לא בשבת ולא במועד ובשום חג ובשום זמן מבריאת העולם לא היה כזאת הערה כמו פורים. זה כמעט מילה במילה לשון רבנו הארי. אומר הלשם, אומר מה הכוונה, מה התכוון רבנו הארי? אז הוא אומר ככה, שכוונתו הייתה שבפורים מתגלית הערה של האלף השמינית, אבל זה נרמז לפי בעל התניא, והם לא כיוונו ביחד, זה כל אחד בדרכו. זה, שבעל התניא אומר שבישת למלך את שרביט הזהב זה ההשגה של עצמות האלוקות, והוא מלא יוצא מפי כל ספרי המקובלים שפה נרמז העניין של אלף השמינית. זה בעל התניא והלשם באותו מהלך. עכשיו, קצת לקרב להבנתנו מה זה נקרא ההשגה של האלף השמינית, שזה נקרא עצמות האלוקות, אנחנו רואים שברגע שיתוקן, איך שהלשם אומר, זה הנפש הבהמית והזוהמה של העולם, זה הרע, הגס, הבוטה, המרד, בזה שזה יתוקן ב-40 שנים, 40 שנים של ימות המשיח, אנחנו רואים שכל התיקונים והעילויים של העולם, של הבריאה, של הנשמות, של כל העולמות, זה רק על ידי בחינה של קורבן תודה. זאת אומרת, כל מדרגה, מה הכוונה? מה זה כל מדרגה בעצם? זה להשיג יותר את טובו של הקדוש ברוך הוא. זה העלייה של העולמות. כל עולם שעולים עוד מדרגה, זה להשיג עוד יותר את הטוב של הקדוש ברוך הוא. רגע, שיהיה. באופן כללי, רק באופן כללי, נגיד את זה, באופן כללי, יש, בהשגת הטובו של הקדוש ברוך הוא, יש השגה שבעצם כל הצער שאנחנו עוברים בעולם הזה הוא לטובה. זה אנחנו יכולים להכיל את המחשבה הזאת. לא שאנחנו נמצאים שם, אבל אנחנו יכולים להבין אותה, אנחנו יכולים להבין את זה. זה המדרגה הראשונה בלהשיג את טובו של הקדוש ברוך הוא. מה המדרגה מעל זה? שגם היצר הרע והעבירות שלנו גם זה לטובה. וזה אי אפשר להציג. לכן זה כבר מבחינת, זה נקרא, זה ההשגה שקשורה כבר לעצמות האלוקות, להשיג את זה. איך יכול להיות שהעבירות הם גם כן לטובה? וזה לאו דווקא עכשיו המעשה, עצם העובדה שאדם אומר, אני הייתי כמו משוגע, כעסתי עליו, הקפאתי עליו, הרבצתי לו, יריתי בו, וזה יגיד, רדפתי אחרי איזה שיגעון, כמו איזה משוגע, זה שפלות עצומה. בן אדם קצת מתעלה, אז הוא רואה איזה שטוטניק הייתי. זה מה שאנחנו לא יכולים להבין, איך זה עצמו לטובה עצומה. הדבר הזה. וזה ההבדל בין ההשגה, המדרגה הראשונה של ההשגה בטובו,
לבין ההשגה השנייה. זה בכללות כמובן, יש בזה הרבה בחינות פרטיות. שמשיגים שכל האיסורים הם לטובה, זה אני אומר, אנחנו יכולים להכיל את המחשבה הזאת. לא אוחזים בזה, אבל אנחנו יכולים להכיל את זה. אבל להשיג שכל הרע, היה לי כזה יצרה, הייתי משוגע, זה חודשים הסתובבתי בכדור הזה, בכדור הארץ, לחפש איזה שיגעון. עכשיו, בן אדם יראה על מה הוא מסר את הנפש, הוא כל כך התבייש לעתיד לבוא, אומר, איזה שיגעון זה היה. וזה לטובה, הדבר הזה. זה כבר הבחינה. למעשה, את הנקודה הזאת, רבנו כותב בתורה כף ב', חותם בתוך אותם. רבנו אומר ש... לעתיד לבוא, מתקיים בנו הפסוק, אז יבוקש אבון ישראל ואיננו. אז רבנו אומר, מי יבקש את אבון ישראל? אנחנו בעצמנו. כי יתגלה לנו מה נעשה מהאבונות שלנו, איזה תורה מתגלה על ידי האבונות שלנו, אז רבנו אומר, ואז אנחנו בעצמנו נבקש אבונות, אז יגידו לנו למעלה, זהו, נגמרו אבונות, אין כבר יותר אבונות. מה שהספקת, הספקת. זה בערך שביעי או בגורבים עוד משיח? רבנו לא נכנס לחילוקים האלה, רבנו לא נכנס לחילוקים האלה. לפי דברי הלשם, כבר שיבוא משיח נתחיל לעסוק בתיקון הזה, זה נקרא תיקון האביות. זאת אומרת שאנחנו עדיין לא משיגים את עומק טובו של הקדוש ברוך הוא. עד מקום מסוים כן, אבל ב-40 שנה עיקר העבודה יהיה לתקן את, כמו שהוא כותב, את הזוהמה, ולהתחיל לתקן את האביות. ואחרי 40 שנה של ימות המשיח התבטא לגמרי העניין של זוהמת העולם, כל הנפש הבהמית, ואז אנחנו נגיע לתיקון האביות. ותיקון האביות זה כל פעם להשיג יותר ויותר את טובו של הקדוש ברוך הוא. כלומר, עלייה מדרגה לדרגה זה להשיג עוד איזה בחינה טובה של הקדוש ברוך הוא. לכן יישאר רק קורבן תודה. ולכן זה הקורבן היחידי שישאר. והפלא הוא גם שגם אחר כך שיתוקן האביות, ואז אנחנו עוסקים בשלב השלישי של התיקון, זה להחזיר את השכינה לאצילות, שזה כל האלף השביעית, שזה כבר העולם יהיה ברוחניות מאוד מאוד גבוהה, מאוד מאוד גבוהה. ועם כל זה, את הנקודה של קורבן תודה עדיין אנחנו ממשיכים. זאת אומרת, להעלות את השכינה לאצילות, זה על ידי עוד ועוד השגות בטובו של הקדוש ברוך הוא. זה למעשה העניין של נשמת כל חי. ולפינו מלא שירה קיים, הוא שוננו ריקן, ידע כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות עולה עליה לשבח. הדבר האחרון, רצינו להגיד, עכשיו, לפי כל הדברים האלה, יוצא שאחד הנקודות העמוקות של פורים, זה להשיג את טובו של הקדוש ברוך הוא. כי זה ההערה. כמו שהלשם כותב, ההערה שמתגלית בפורים זה 48 שעות של האלף השמינית. מתגלית בפורים. ולדעת, הפנימיות זה להשיג את טובו של הקדוש ברוך הוא. לכן בבוס לבנים נוהגים בלילה לצאת להתבודדות, ביום רק להיות בשמחה. מצוות היום בשמחה. כי איך אני יכול להשיג, אם אני משיג את טובו של הקדוש ברוך הוא, יש כזה אור, מה אני ארגיש? כל אחד, מה הוא ירגיש? שמחה, לכן צריך להיות בשמחה. אחרי כל העניין של פורים, זה העניין של המשתה, זה... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.